הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח, ובמטבח על השולחן יש איש בתוך קנקן. וואו, מציץ מהזכוכית, ויום אחד נורא מתוך תותח, ובתותח יש אנשים שמקבלים סתירה. וואו, זקנים ותינוקות ליד בקבוק שבור מחוף הים. ליד הים יש אנשים קופצים מבניינים. וואו, סיפרו על זה בדיחה, וצוחקים אצלנו בסלון, ובסלון שלנו אנשים מסוג חדש. וואו, חיים בתוך סמיכה, ליד רמזור מתחת איזה קו. יש מדינה שמתחבאת מתחת איזה קו. וואו, ויש סטטיסטיקה שנכתבה בתוך נייר עיתון. יש אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח. איי,